בוקר מדהים, בוקר של רעיונות. אני פליקס דל, קואוצ'ר ומדריך קואוצ'רינג מוסמך עם תעודה. המוח שלנו הוא שריר מדהים, אבל הוא גם גמיש. אחרת הוא לא היה נכנס לנו לתוך הראש. הרעיונות הכי טובים באים לנו איפה? במקלחת. אבל אנחנו לא יכולים להתקלח כל היום, נכון? יהיה לנו צ'יפצ'יצ'ים על האצבעות. אם אני אגיד לך לקפוץ מהגג, אתה תקפוץ? ואם זה גג נמוך? אפשר להחזיק את המקל משני הצדדים? ואם זה מקל קצר? אפשר לרקוד על שתי חתונות? ואם הם באותו אולם, באותו יום? כאילו דלת ליד דלת? זה סדנה לחשיבה מחוץ לקופסה. אבל כשאין לנו קופסה על הראש, אנחנו רואים, אנחנו שומעים ואנחנו מסוגלים. כמה זמן אני קואוצ'ר? אני חצי שנה. אבל התוצאות מדהימות. בואו נוריד נעליים. נוריד, נוריד. רעיונות מדהימים! רעיונות מדהימים! מגיע לקרוב שלך. עם הסירה. והזאב יטרוף אותך! הכבשה שמה את הקרוב על הסירה, הסירה שטה לזאב, הזאב עולה על הסירה, מגיע לכבשה, הכבשה יורדת, שטה לקרוב, עברנו את שני הצדדים. מה זה? זה היה הצעיף של סבתא שלי. מי אמר? אולי זו מטפחת? אולי אני הודי, ואולי אישה שלא רואה? ואולי היא רקדנית בטן? אני עובד עם ארגונים, עם מוסדות, עם צה"ל, חילות. עבדתי עם צה"ל, עבדתי עם קופות חולים. אני עובד עם קבוצות. אני אמרתי לכם לנעול את הנעליים, אבל לא אמרתי על הרגליים. אישה? כן. אישה מתה? כן. קליאופטרה? כן! קליאופטרה! המטרה בסדנאות שלי היא להוציא רעיון אחד מנצח, אבל זה לא קל, ולפעמים צריך לסחוט את זה מהאנשים. שעתיים. די, אני לא יכול יותר. 6.5 שעות ואין רעיון. יש לי רעיון. רדאר השקעות. זה כבר שבוע בסניפים. מה אכפת לי? מה אמרת? רדאר, שסורק לך את תיק ההשקעות. וגם שולח התראות לסלולר. יפה, יופי. אתה יודע איך אני אומר, החיים נותנים לך מלון, תעשה ממלונדה. זה גם הוצאה מוכרת. רעיון מהפכני בבינלאומי. במקום שרק אתה תעקוב אחר תיק ההשקעות, מהיום יש לך רדאר השקעות, הסורק באופן שוטף את תיק השקעותיך ואת שוק ההון, ושולח לסלולרי שלך עדכונים הרלוונטיים לך. בוא להתקדם בהשקעות. לפרטים כוכבית 3424. אתם יודעים למה מוצרט הצליח? כי הוא התמקד במה שהוא עושה הכי טוב. שוקולד. הבינלאומי.